שלום למוחמד בקרי. בוקר טוב. מה שלומך? בסדר גמור. יופי, אני ירון ורציתי... אני לא שומע אותך. שמי ירון ורציתי לשוחח איתך כן, בנושא ירון. ערביי ישראל, כן. היחס שלך או הדעה שלך, השקפת עולמך כאזרח ישראלי. האם לדעתך מדינת ישראל... מבחינה, קודם כל נתחיל מבחינה חוקית, מפלה אזרחים מסוימים בארץ. איזה שאלה אתה שואל? אתה שואל שאלה... רטורית? התשובה עליה כל כך פשוטה. תסתכל על מה שקרה ב-2000, אוקטובר 2000, תקבל את התשובה. רגע. ירו 13 צעירים בדם קר. רגע, השאלה שלי, לכן התחלתי והדגשתי מבחינת החוק. בוא נדבר על הדבר היבש. מבחינה חוקית, האם אתה חושב שיש איזו חוק שהוא מפלה? כן, יש חוק ישראלי יהודי ויש חוק ערבי. תן לי דוגמה. דוגמה? כן. הדוגמה שנתתי לך. לא, זה לא חוק, זה, זה, זה פעולה משטרתית לא, ש... לא, בשם החוק הם עמדו וירו בצעירים שעמדו והפגינו נגד מה שקרה בגדה, בעקבות הזדהות של... שלהם עם אחיהם הערבים בגדה, הם נורו בדם קר, זה החוק. אבל זה לא שהחוק אומר ש... החוק הוציא אותם, הוציא את האשמים נקיי ידיים. רגע, בקרי, ברשותך, החוק אומר שמי שמפר סדר ציבורי ומאיים על הסדר הציבורי, המשטרה צריכה לשמור על הסדר הציבורי. לעצור אותו. כן, לעצור לא אותו. לא להרוג אותו. וזה הכל לשיקול דעתו של מפקד המשטרה, לפעמים מפקד... לשיקול מש... דעתו של מפקד המשטרה. מפקד המשטרה אין לו זכות לתת פקודה להרוג כשאזרח מפגין על זכותו. מה אתה מדבר? לא, החוק לא מתיר, החוק לא מתיר להרוג מפגין בגלל שהוא ערבי. באה המשטרה טוענת שהיה איום... איום אמיתי, לא ניכנס עכשיו אם זה נכון או לא. אני רק פשוט רוצה להסביר לך שמבחינת החוק, לפי איך שאני רואה אותו, הוא לא בא וטוען שאם יש ערבים מפגינים מותר להרוג, אם יש מפגינים יהודים לא. אלא הם אומרים, אם יש הפרת הסדר הציבורי, צריך לשמור על הסדר הציבורי, על פי שיקול דעתו של מפקד המשטרה. יפה אמרת, יפה אמרת, בסדר. בן אדם עושה סרט שנקרא ג'נין ג'נין, אזרח ישראלי, אני. כן. עומד למשפט, הסרט מצונזר למשך שנתיים, היום אני עומד למשפט נגד 5 חיילים טובעים אותי בהוצאת דיבה ולשון הרע, היועץ המשפטי למדינה מצטרף לתביעה האזרחית של החיילים. על איזה חוק אתה מדבר? ישראלי עושה סרט כזה, לא מגיע למשפט, לא נתבע ולא מצונזר. אתה צודק. אתה צודק, אבל אני אתן לך דוגמה גם שהיא קשורה גם ל... קח את התוכנית ארץ נהדרת למשל. אז עכשיו חברי כנסת דתיים באים ואומרים שארץ נהדרת היא אנטישמית, היא נאצית, ורוצים... אז זה כאילו מין תגובות אמוציונליות של הציבור, אבל לא שהחוק מפלה. לא, זה לא הציבור, זה החוק. זה המחוקקים, זה הממשלה, זה לא הציבור. מי שמביע עמדות אמוציונליות, זה קומץ של קיצוניים, יהודים נגד ארץ נהדרת. כולנו יודעים מאיזה מקום הם באים, כולנו יודעים שהאנשים האלה הם מנותקים מהמציאות ופשוט חיים בבועה שלהם. אני מדבר על שהחוק בישראל מפלה בין יהודים וערבים, כשאפילו יש בדיחות ברחוב על זה, זאת אומרת... לא, הדעות ברחוב דווקא הם יותר מובנים לי, אבל אני דווקא... אתה, אם, אני מקווה שאתה מבין את מה שאני... אני מבין את החוק, החוק מאוד, זה אני חוק. אני מבין את מה שאמרת, מה שאתה אומר הוא לא נכון, אני חושב שהחוק בישראל מפלה בין יהודים וערבים. אבל לא נתת דוגמה. כל המציאות שלנו זה הדוגמה הכי גדולה. אז זהו, מציאות זה לא חוק, מציאות זה אמוציות של ציבור. זה שמפלים את הרשויות המקומיות, זה שהחוק מפלה בין אזרח לאזרח, זאת אומרת, רשות מקומית לא מקבלת תוכנית מתאר, רשות יהודית כן מקבלת תוכנית מתאר, זה חוק. חוק
בידיו לתת לאזרחים את כל המותרות ואת כל הדברים שמאפשרים חיים יותר טובים ויותר אפשריים ויותר נוחים. תסתכל מה שקורה ברשויות המקומיות הערביות, תסתכל לעומת זאת מה שקורה ברשויות המקומיות הישראליות, ותראה שהחוק מפלה. תסתכל על התיאטרון היהודי, תיאטרון הבימה, תיאטרון הקאמרי, התיאטראות הגדולים, איזה תקציב הם מקבלים, ותשווה את התקציב שמקבל תיאטרון אלמידן, שמקבל אפס תקציב לעומת התיאטראות האלה. לא, אבל אתה רואה שהחוק פה מפלה. אבל התיאטרון הקאמרי הוא לא תיאטרון יהודי, הוא תיאטרון ישראלי, שגם אתה יכול להופיע בו כערבי. אבל יש תיאטרון, מה שנקרא תיאטרון ערבי, שבו אין שחקנים יהודים שמשחקים בתיאטרון הזה. התיאטרון הערבי הזה הוא מיועד לסקטור לערבי, והתיאטרון הזה בקושי עומד על הרגליים ומאוים כל יום לסגור את הדלת, בגלל שהחוק מפלה ולא נותן תקציב מספיק בשביל התיאטרון הזה להתקיים. תיאטרון הבימה ולתיאטרון הקאמרי יש תקציב גדול מאוד וחי. אבל זה, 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 זה מסוג, בקר, ברשותך, זה סוג הטענות כמו שהמזרחיים טוענים שלא נותנים להם לתרבות המזרחית, וזה לגיטימי שיש איזה תרבות מסוימת שהיא מרגישה מופלט. אבל אני עדיין לא מרגיש שיש איזה משהו, לא מרגיש, זאת אומרת, מהדברים שאתה אומר, משהו מכוון דווקא כלפי הערבים. זה, יש את, נניח, את ה... האליטה האשכנזית היהודית ששולטת, ואז מטבע הדברים הם נותנים תקציבים יותר לתרבות שהם מזדהים איתה. כן. ואז תמיד היתר, אם זה מזרחיים, אם זה ערבים, אם זה דרוזים, תמיד ירגישו מקופחים. אתה יודע מה, אני אדלג אפילו קצת שלב ואני אשאל אותך שאלה הבאה. תראה, מדינת ישראל קמה על בסיס שזה בית לאומי לעם היהודי. כן, ערבים קוסם מעט, אני לא חשובים. לא, לא אמרתי. לא אמרתי, אני אומר ש... בית יהודי לעם היהודי, שערבים שהזדיינו, שהסתכלו. לא. מגילת העצמאות באה ואומרת שהאמנה של האומות המאוחדות מקובלות עליה, וכל מי שהוא אזרח יש לו שוויון זכויות מלא. ורואים שזה ממש שוויון מלא יש. אוקיי, אז עכשיו אני שואל אותך את השאלה הבאה. ונניח, בוא נניח שמדינת ישראל נותנת שוויון מלא לסביעות רצונך. כן. האם אתה מקבל את הרעיון הזה שמדינת ישראל תהיה בית לאומי לעם היהודי? בהחלט. אין לך בעיה? אין לי שום בעיה עם זה, להפך. ולחברים שלך ולסוף... תהיה מדינה יהודית דמוקרטית לכל אזרחיה, אני אקבל ואני מקבל ומכבד. זה לא קורה וזה לא קרה וזה כנראה לא יקרה בקרוב. והחברים שלך? חברים שלי, אני לא מדבר בשם החברים שלי, אני מדבר בשם עצמי, רק בשם עצמי. אני בשם עצמי אומר לך, אם תהיה מדינה יהודית דמוקרטית לכל אזרחיה, מקובל עליי. זאת אומרת שיש שוויון זכויות מלא, לא רק בחוק, לא רק בכנסת, אלא ייושם באופן מעשי? אין לי שום בעיה עם זה. שתהיה מדינה יהודית דמוקרטית לכל אזרחיה, אני חותם בעשר אצבעות. וואלה, אז יופי. ובעצם מה שאתה אומר, שצריך פשוט להעביר תקציבים למועצות הערביות ומערכת החינוך לתרבות, באופן יחסי. שווה בכל מוסדות המדינה, לא לטבוע את מוחמד בקרי בגלל שעשה את ג'נין, לא, ולא להעמיד אותו באור שלילי בעיני הציבור, ולא לעשות דמוניזציה לכל מי שפותח פה ומבקר את המדינה, ולא לרצוח את האופי של אנשי ציבור ולעשות מהם בן לדינים ורוצחים ונאצים בגלל שהם ביקרו את המדינה. זה הכל. אבל אתה מסכים שאם יש הוצאת דיבה, אז צריך לתבוע על הוצאת דיבה? יש הוצאת דיבה בינתיים של המדינה על האזרח הערבי בארץ. לא, אבל בעיקרון אני מדבר. בעיקרון. בעיקרון כמובן. אם זה מדינה דמוקרטית ויש מי המוציא דיבה, יש להעמידו לדין, כמובן. אז מה הם בעצם טוענים שהוצאת הדיבה? מה
איפה הטענה שלהם שהוצאת דיבה ואתה אומר שלא הוצאת דיבה, אני מניע? הם הוציאו דיבה עליי, הם הוציאו לא, דיבה מה, עליי. לא, מה הם טוענים שאתה הוצאת דיבה? קודם, מה הם טוענים? היועץ המשפטי לממשלה, אדון מזוז, כל יום שני וחמישי מקבל מכתבים מכל מיני זכויות אדם, כל מיני אזרחים בארץ ש... ליברמן אמר שצריך להרוג את הערבים, זה אמר ככה, והוא לא הצטרף לשום תביעה או לשום בקשה, כל הזמן הוא דחה ודחה ודחה, פתאום שהמדינה מוציאה דיבה על מוחמד בקרי, אז הוא מצטרף, שהחיירים האלה, אז הוא כן מצטרף. אז תן לי, תסביר לי את בקרי, תסביר לי את המקרה, הם טוענים שאתה, שמה אתה, מה עשית, איפה עברת על החוק? הם טוענים שהסרט ג'נין ג'נין כולו מתחילתו עד סופו שקר אחד גדול, אין בו שום דבר שבאחיזה עם המציאות, וזו הוצאת הדיבה הכי גדולה של המדינה על אזרח. אבל זה כאילו סרט, זה יכול להיות גם כסתירה, כמו ארץ נהדרת, זה סתירה. לא, זה לא סתירה, זה סרט שאני עשיתי אותו... על אנשים שחוו חוויה קשה, שאנשים שהיו בטראומה לאחר מבצע חומת מגן, זה הכל. המדינה עמדה על הרגליים נגד הסרט הזה, צנזרו את הסרט, קודם כל המדינה צנזרה את הסרט, זאת אומרת, הממשלה צנזרה את הסרט, לאחר מאבק של שנתיים בבית משפט עליון, אני זכיתי בהתרתו של הסרט. מה הם טוענים? אני פשוט לא מבין מה הטענה שלהם. הטענה היא שהעובדות לא נכונות? הטענה שלהם שזה סילוף של האמת וזה שקר, ושזה מעוות את המציאות, ושזה מוציא את, הם טוענים שזה מוציא את חיילי צהל כאילו עשו פשעי מלחמה. ואתה מה אתה טוען? שהעובדות הן נכונות? ואתה טוען שהעובדות הן נכונות? מה שהם מוצג בסוף? אני טוען, אני לא מדבר על עובדות. אני לא עשיתי סרט על עובדות. אני לא עשיתי כתבה טלוויזיונית על מה שקרה בג'נין. אני עשיתי סרט שמצלם את המקום ההרוס, ואנשים מתנהגים בתוך המקום, משפרים על רגשותיהם. זה מה שעשיתי. אהה. זאת אומרת, אתה לא חווית דעה בסרט, ולא קבעת שאלה עם עובדות? לא חוויתי דעה ולא קבעתי דעה. אנשים מדברים. אנשים, הדמויות המתנועות בתוך המקום ההרוס, מספרות את מה שעבר עליהם. ומותר לך לשתף אותנו איזה קטע הם צנזרו? את כל הסרט צנזרו. לא, אמרת שאחר כך קטע מסוים, רק צנזרו ו... לא אמרתי דבר כזה, אתה אמרת. אוקיי, אז תסביר. צנזרו את כל הסרט, לא קטע מסוים. ואחר כך אישרו... אני הלכתי לבית משפט עליון, והסרט זכה. זאת אומרת, הצנזורה נכשלה. אוקיי, ואז... וזהו, הותר הסרט. בינתיים, כשהסרט הותר על ידי הבית משפט עליון, חמישה חיילים ישראלים תבעו אותי בהוצאה דיבה ולשון הרע. כשהם לא מופיעים בסרט, לא מוזכרים, לא קיימים, לא בשמות ולא בפרצופים, והסרט בכלל לא עליהם. עכשיו אני קראתי שה... בשם החוק, ופה אתה מדבר על החוק, הנה, זה לא, זה עדיין לא החוק, כי הבית משפט לא פסק שהייתה לך הוצאת דיבה. החוק היא... הבית משפט לא היה צריך לקבל את התביעה שלהם בגלל שהם לא קיימים בסרט. זה אומר שהחוק כאן מפלה. אם היו מופיעים בסרט, מוזכרים בסרט, והם תובעים אותי להוצאת דיבה, בסדר גמור, הייתי מקבל. אבל בן אדם שאני לא מזכיר אותו, לא בשם ולא בפרצוף ולא בתמונה, בא ותובע אותי, זה אומר שהחוק מפלה אותי. ואתה סבור רק בגלל שאתה... לא סבור, אני בטוח. אתה בטוח רק בגלל שאתה ערבי, ואם זה היה יהודי... כמובן, אם הייתי יהודי, זה לא היה קורה. זה החוק. פה החוק לא בסדר. אתה חושב שנניח יהודי... אני רוצה להתפיל אותך תשעה ואתה לא רוצה להבין. אז רגע, אני רוצה לנסות לשתף אותך. אני יהודי ישראלי. אני לא שומע אותך. אני יהודי ישראלי ורוצה לשתף אותך עם התחושות שלי. אני מניח שאם יבוא איזה יהודי מארגון בצלם, או יהודי שחלק מהציבור קורא לו, מקטלג אותו ושם לו תיוג של שמאלני, והיה עושה סרט כזה, גם היו טובים אותו. אני לא שומע אותך, דבר. אני אומר שאם זה היה יהודי ועושה את הסרט שלך, והוא היה יהודי שמאלני, גם היו טובים אותו. לא. לא? לא. עובדה שרצחו... אתה לא מבין מה שאני אומר לך, אני אומר לך לא. חצי יהודי, אבא ערבי, אמא יהודיה, ג'וליאן אומר, עשה סרט שנקרא ילדי ארנה, שבו נותן, ואני חושב בצדק, לגיטימציה
למתאבדים, שאנשים שחלמו להיות שחקנים ובסוף מצאו את עצמם מתאבדים מול הישראלים בגלל המציאות הקשה מאוד שהם חיים, לא נשפט ולא נסבע. הסרט מתחיל בילד שיושב על הריסות ביתו המום, והסרט נגמר במותו של אותו ילד כמתאבד או שמחוסל על ידי כוחות צהל בגלל עובדה... שהוא הולך להתאבד או שולח מתאבדים. אבל עובדה בקרי ש... הסרט לא נטבע ולא צונזר. אבל עובדה, עובדה שבא יהודי ורצח ראש ממשלה יהודי. זאת אומרת, זה לא דווקא על רקע, אני מנסה לראות, לבדוק איתך, האם זה דווקא מבחינת... מה אתה אומר לי בדיוק על זה שיהודי רצח ראש ממשלה? אני בא ואומר שיש פה, שזה לא אומר שבעצם מתנגדים לבקרי בגלל שהוא נולד לאם ערבייה, אלא בגלל שהדעות שלו זה בגלל אידיאולוגיה יותר מאשר אתה ערבי. לא, לא. זה בגלל שבקרי איש מתון, נאחד על ידי הציבור בגלל שהוא איש מתון, וזה מהווה סכנה על הממשלה, שהיא פשוט עומדת מאחורי כל הפשעים האלה ורוצה להסתיר את הפשעים האלה בעלי תאנה שזה מוחמד בקרי, שהוא אזרח דווקא מתון ולא קיצוני, לא בגלל האידיאולוגיה של מוחמד בקרי, בגלל שמוחמד בקרי הוא סמל של דו-קיום ושל אהבה ושל כבוד עצמי ושל עמידה על שלו, והם בשבילם זה, זה סכנה. זה, הם היו רוצים שמוחמד בקרי יהיה מסית ויהיה מאלה שעומדים וצועקים בקולי קולות, והוא לא כזה, ולכן בשביל לשבור את הדדמית שלו שהוא איש שלום עשו את התביעה הזאת ואת ההסתה הזאת ואת רציחת האופי הזאת, כדי שמוחמד בקרי לא יהיה אמין וסרטיו לא יהיו אמינים בעיני הציבור ולא יקבל תעודה. אתה מאמין בבית המשפט? מה זה? מה התחושה שלך לגבי מה יפסוק בית המשפט? לא שומע אותך. מה יפסוק בית המשפט? מה התחושה שלך? אתה, יש לך אמון בבית המשפט? כן. זאת אומרת, אתה תצא זכאי בבית המשפט? אני מקווה. אז אוקיי, זה לפחות נקודת אור מסוימת. אלחמדולילה, אני בחור אופטימי. אוקיי. טוב, אתה היית רוצה להגיד עוד משהו? אני לא יודע, אתה עובד ברדיו השלום? כן. אז תחתור לשלום יותר בשאלות שלך. אתה הרגשת שאני חותר לאי שלום? כן. לצערי הרב. אז אני, אז בוא נתקן את זה. אז בוא נתקן את זה, אוקיי? נסכם? נתקן. תתקן. אז אני אגיד לך איך אני מתקן את זה. אני פיקנתי מהצד שלי, אני כל חיי גידלתי את ילדיי על אהבת האחר, קבלת האחר, ולא לשום דבר אחר. אני גאה בזה שאני מי שאני, ואני מכבד אותך בהיותך מי שאתה, וזה הכל. אז גם אני? גם אני חושב שאני בליבי... בסדר, יאללה. יאללה, אז אנחנו... אז לא, כי אני חושב שלא הבנת אותי נכון, אני באמת ובתמים, אני גם פעיל ציבורי, אני פעיל ציבורי. אני בכוונה שואל הפוך. בסדר. אבל אני חושב שאנחנו באותו ראש, אני חושב שאנחנו... אהבת האדם היא קודם כל. יופי, תודה רבה. אז תודה לך, בקרי, ש... זה מעבר לכל. כן. אז שיהיה לך יום טוב. ושתצליח בכל מעשיך. תודה, תודה. יום טוב, ביי ביי.